לא עכשיו. למה לא עכשיו? לא עכשיו, הוא ישים על החלון, ויגידו לו, זה יופמה רוח, יפתח וישים בפנים. שמת טוב? זה יפה. תראה איפה שמת, רגע, רואים את זה טוב? חכה רגע, מה, איפה שמת? עזוב, זה עוף מהרוח. זה עוף מהרוח, נו. הוא לא ייסע עם זה, המטומטם. שים את זה בפנים וזהו. די. וואט? מה הולך פה? עצור. של לירן? של מי האוטו? נו. נו, של מי זה? קח את הפתק שלך. של מי זה? שלי. של מי זה? לא עכשיו ברצינות? כן, כן. נו! של מי זה? יא הומו. עכשיו ברצינות, של מי זה? של מי זה? זה לא מצחיק. מה הולך פה? סתם חרטום, זה לך את השכל, הוא לקח את המפתחת מלירן או משהו. זה אני. אתה ידעת על זה? שבאבי נשקע? תקשיב, אתה יודע מה? אתה יודע מה? תן לי לעני על כניסה בהילוך ראשון, אחר כך נדבר. לא, אתה לא תקבל.